אז אני אומר, אני צריך את שרה גלר, אבל את האמת הבאת אותה? בהחלט, אתה רואה. איך עשית את זה? איך, אתה יודע, עם הרבה עצבים, במיוחד עם הנהגים הישראלים שכל אחד לא רוצה לזוז, אבל את האמת שחברי הטוב איציק האירי שיושב פה הסיע אותי אליה, ודפקנו בדלת, אני דפקתי כלומר, פתחו לי את הדלת, אני אומר לך את זה במתח, נכנסתי, בהתחלה לא הבינו מה קורה, נכנסתי פנימה כאילו אני רוצה לשדוד מישהו. אז אני אומר, אני צריך את שרה גלר. אז היא אומרת, זה אני, מה קרה? אז אני אומר לה, שמי שלחו אותי מהתוכנית של דודו טופז. הם לא ידעו לבחור בין אדישות לבין מתיחה, הם לא הבינו מה קורה. בסוף אחרי מאמצי שהצלחתי להביא אותה לפה. ככה היה? מה? איפה את גרת? אני גרה בכצמלסון 82. עכשיו כל המדינה תכירו. כולם גם ידעו את הטלפון שלה, נורא תודה לך שבאת. תודה לך. מה את עושה בחיים? אני מנהלת חשבונות. וציפי שביט נפצד פה בהופעה, אני נותן לך זוג הזמנות להצגה של ציפי שביט, ולאדם שהגיע שני ביחד תני להם, גם לאדם וגם לאדם שהוא הביא, תני להם עוד שני זוג הזמנות, תודה רבה. ואתה משה, אתה כוכב התוכנית עומד להיות. אתה חשבת על זה משה? רק בגלל שההורים שלך קראו לך משה? אתה רואה? אתה מבין את זה? מבין, אין ברירה. מגיע לך עם שם כזה שלפחות משהו יצא לך טוב בחיים. לך שב שם בכיסא, תודה רבה לך שרה. שב שם משה, חכה לי. משה יחכה לי, ואתם עכשיו עומדים לשמוע סיפור. אני אספר לכם עכשיו את הסיפור של זיו האמיתי. אחי, קבל אותו אליי. בוא אליי. משה. אתה הבאת לי את הגברת שרה גלר. נכון. והגברת שרה גלר נותנת לך, זה שהבאת אותה, סוף שבוע זוגי במלון 5 כוכבים באילת, אירוח מלא. אתה רוצה? רוצה. רוצה? רוצה. כי יש לי הצעה נגדית. נשמע? אתה יודע כמה זה עולה? עם זוג כרטיסי טיסה, יאללה. 2 כרטיסי טיסה וסוף שבוע זוגי. הולך. אתה רוצה? הולך. כי אם אתה מוכן לוותר, אני אתן לך מצלמה ומשימה נוספת. מה אתה רוצה יותר? את זה או את המשימה הבאה? מכיוון שהרבה זמן אין לי עוד להרבה משימות, אז... אתה רוצה את הסוף שבוע? לא רוצה את המשימה הבאה? נוותר עליה. אתה מוותר? משה, הרסת לי תוכנית. קח את סוף השבוע הזה. תודה רבה. תהנה. תודה. איפה הבחור השני שהגיע? תביא אותו אליי, תביא אותו אליי. הוא יקבל את המשימה. תן את זה. וכמה אתה משה עברי? 15.5. 15.5. הבאת בן אדם מראשון? הבאתי 2. הבאת 2 אנשים? זוג? אז הנה, עשית את המשימה, וכיוון שמשה מזרחי לא רצה לעשות את המשימה, לא רצה להחליף את הפרס, הוא יצא לאילת, אני לא מאשים אותו. כי אתה תקבל את המצלמה. ואתה צריך להביא לי בעוד שבועיים. לא את מרלין מונרו. מה? לא את מרלין מונרו. לא מרלין מונרו ולא את האפיפיור. בעוד שבועיים. לא צריך לנסוע חוצה. אתה תביא לי תמונה של רבקה מיכאלי ויאיר לפיד עומדים מחובקים כשהם מחזיקים בידם את השלט רשות הבידור, מחייכים מול המצלמות. אני פונה לרבקה וליאיר, אם תשלחו מישהו אליי אני אעשה כל דבר, כמעט כל דבר. יאללה משה, בהצלחה בדרך, להתראות. ולכם מאוד נהניתי מהתוכנית, מקווה שגם אתם. סידי! תן לי לצאת לעניין.